Explain to me what is your Eda, like your background. Okay, so my mom's parents came from Iran, which is Persia, and my dad's parents both born in Israel, and their parents came from Libya, Tripoli, and Syria. Syria or Lebanon? Syria and Lebanon both. Yeah, it's all Okay, split. so I want to concentrate on Lebanon because it's the only one I haven't done yet. Okay, yeah. Is there anything that you still do in your home today, your parents' home, that's connected to Lebanon? Let's say No, foods, music. No, again, my grandparents lived here, born here, so I don't have any ethnical relation. I don't feel it, you know. Just feel like Israeli. Would you ever want to go visit Lebanon? I think it's interesting. Not right now. I think. Well, it's a little difficult. They don't allow us in. Yeah, I was thinking visiting like the neighborhood countries, like Jordan or something. I think it's interesting, yeah. אבא שלי בא מלבנון, ותמיד הוא דיבר בבית, שנבוא לבקר שם, שזה יהיה, זה לבנון זה הרביירה הצרפתית כאילו, ולא זכינו לראות בגלל כל המצב. אם יש משהו שאת אוהבת אצל פלסטינאים, או תרבות ערבית? תרבות ערבית אני אוהבת מאוד, כי אני בבית גדלתי, אמרתי לך, אבא שלי מלבנון, ושמעתי את כולתום, ואת פריד אל-אטרש, את כל הדברים האלה חייתי את זה. מה שאני מצטערת, שהוא ניסה ללמד אותי ערבית, אמרתי, לא, עזוב אותי, מה לי ולערבים. אבל היום אני מצטערת שלא למדתי, אבל אני מאוד אוהבת את התרבות הערבית, את כל הריקודים, ואת כל ההוואי, ואת כל הסרטים שלהם, ואת כל המשפחתיות שלהם, שהם הילדים בשביל ההורים, ושומרים על ההורים, לא כמו אצלנו. אצלנו כל אחד חי בפני עצמו, ולעומת זה, הבית הערבי, זה בית, יש לי צמרמורת. זה פשוט, לזה אני מתגעגעת, כי זה היה ככה אצלי בבית, ואני יודעת מה זה מנטליות ערבית, ואני מכבדת אותם, והם יודעים, הם אנשים שיודעים לשרת, הם יודעים שיש להם את הערכים לכבוד, להורים, שאצלהם ההורים, המשפחה, זה מעל הכל. זה אומר המון. אתה אמרת שהסבתא שלך לבנונית? סבתא שלי עלתה בלבנון בגיל 10. בגיל 10? אוקיי. למה הם באו? באיזה שנה, אתה יודע? לא. וואו, אני זוכר בעבודת שורשים. באיזה שנה סבתא שלי עלתה, אם היא בת 10, היום בת 80 אז בקום המדינה, כאילו, קצת לפני אפילו. קצת לפני קום המדינה. אוקיי. ציונות או לא? ציונות, היא באה לעבוד פה, היא למדה חקלאות. כן. אוקיי. ומה השלוש רבע? סבא שלי עלה ממצרים ואני חצי ליטאי מצד אמא. אוקיי. ומה עדיין נשאר במשפחה שלך מהלבנון? כאילו, אוכל? מה, מאכלים? איזה מאכלים? יש קובה לבנוני. מה זה קובה לבנוני? תשאל את סבתא שלי. לא, מה אתה אוכל? כאילו, תסביר. בשר כזה עם, לא יודע, בצק עם בשר. בצק מטוגן? או... לא חושב מטוגן. לא, עשה את זה בתנור דווקא, כן. אוקיי. יש מרק מלוכי, יש... מה יש עוד שסבתא שלי הייתה? היום היא כבר פחות, כי היא כבר מברת, אבל... במיה, לובי, כל המאכלים האלה. היא עדיין מקשיבה נגיד מוזיקה מלבנון? מישהו במשפחה? היא דיברה איתכם בערבית או עם ההורים? היא יודעת ערבית, שני הסבים וסבתות שלי יודעים ערבית. דיברו עם איזה אבא? כאילו... עם האבא? דיברו איתם? לא במיוחד, לא. אוקיי. האם אתה רוצה לבקר בלבנון? אם הכל היה טוב ויפה, הייתי שמח, שמעתי שזה כמו תל אביב של זה אשכרה תל אביב שם. הבנתי שהחיים שם טובים, הסיבות, הים, מזכיר קצת את תל אביב, אבל לא נראה לי שזה יקרה בחיים האלו, וגם לא בחיים הבאים. אם היה אפשרי, היית עובר לגור שם? לא. למה? לא הייתי עובר לגור מחוץ למדינה בשום מקרה. הייתי עושה רילוקיישן רק בשביל החוויה, אני חושב שאת המשפחה שלי הייתי רוצה לגדול בישראל. צד אחד צ'כיה-הונגריה, צד אחד טורקיה? ולבנון. ולבנון. וואי. יאללה, אני אלך על לבנון כי זה נדיר. אתה רואה, אתה סתם נדבק למשהו הנדיר. כן, כי לא, אין הרבה לבנונים פה.
את עושה משהו לבנוני? כאילו... רק שירת בארץ, אין קשר באמת לעדה הזאת. שומעת מוזיקה ערבית, לבנונית או משהו, לא? אין לך כלום. לבקר את רוצה? לא? לא, מה? לא מומלץ. לא מומלץ כרגע. אז אוקיי, מה העדה שלך? אני ערבייה נוצריה. אוקיי, ויש לך איזה סבתא או שני סבתות? יש לי שתי סבתות, נפטרו, זכרונם לברכה. אוקיי, שהם היו מלבנון? כן. אוקיי, ומה הסיפור? למה הם באו? למה הם באו? מתי הם באו? הם באו ב-48. אוקיי, למה הם באו? סבתא שלי מצד אבא התחתנה עם סבא שלי, שהוא במקור מכאן, מהארץ. איפה בארץ? ישראלי. כן, אבל איפה? יפו. יפו. נו. והתחתנה איתו, אז היא באה, והשנייה, אני לא יודעת, אבל היא התחתנה עם סורי ושניהם עלו לארץ. יש לך מושג למה הם באו? לא. אוקיי. מה עדיין עושה בבית שזה קשור ללבנון? אוכל. מה, זהו, זה תמיד התשובה. נו, מה את עושה? אני לא עושה, ההורים שלי עושים. אוקיי, מה הם עושים? אוכל לבנוני, יש שמות אפילו. טבולה, שזה לבנוני. זה לבנוני, נכון. סחן זה לבנוני, שזה פיתה עיראקית. נו. עם קוראים הבשר? לה בארץ פיתה עיראקית, אבל זה עם עוף. כן, מכיר. ובצל מטוגן והרבה סומק. כן? ומה עוד? מקלובה. אוקיי, אבל זה נחשב לבנוני או לא פלסטינאי? כן, זה לבנוני. אוקיי. את מקשיבה למוזיקה מלבנון של היום כאילו? אני לא, אבל המשפחה כן. אוקיי, מי? אבא, אמא, כולם. לא, כאילו מי הם מקשיבים? לאיזה זמרים? לא יודעת. לא מכירה. לאיזה מוזיקה את מקשיבה? אני הכל, אבל לא הרבה ערבית, אני לא שומעת הרבה ערבית. האם את יכולה, קשה, עם דרכון ישראלי, היית מבקרת בלבנון? בטח, חלום, מה זה? היית עוברת לגור שם? לא. למה? טוב לי פה. So you said you have a grandmother who lived in Beirut. Yes, my grandmother was born in Damascus in Syria, but she was raised in Lebanon and she studied in Alliance. It's a network of schools that teach in France. Okay, what are your other three quarters, by the way? My grandfather from my mother's side, the husband of my grandmother, is Slovakian, and from the other side, we're all Egyptian. Okay, see, I did those already, so let's focus on Lebanon. Did your grandmother cook? Yes. Did she make Lebanese food? Middle Eastern food, generally. Like what? Give me yes. examples of what she made. Hamod, it's like a salad of potatoes, cold potatoes with paprika and spices. She made chamin. That's a Jewish thing. That's like Jewish That's stew. a Jewish thing, Yeah. But then she made lachme bajun, which is like bread with a lot of meat on top of it, and you eat it with the tahini. It's very good. Okay. Did she listen to Arabic music? Less. No? Less. Really? No, Okay. no, because we have good radio here, and they don't play Arabic music so much. And she didn't miss the Arabic culture of Beirut? Maybe she did, but she focused in life itself, you know, and it's not like today that you can inhale the culture of every place through the internet. We didn't have it back then, and you just lived your life. But she didn't watch like the Egyptian movies on TV on Channel 1? Maybe she did, but Oh, you don't know. yes. Oh, you're too young. That's true. Sorry, that's from my time. Okay. Does anyone in your family listen to to Arabic music today? Today, no, maybe me a little bit. Okay. But, What do you listen modern to? one. Like who? Like Spotify, you know, I have a few songs. Do you know anything? Can you remember names? Look, as far as old Arab music, I know Kulthum and all of those, but the new one is what Spotify offers me. And, there's a lot of dance music that is nice. I need to go. איזה עדות אתה? אני יודע. אני מרוקאי ולבנוני. אוקיי, במשפחה שלך יש אחד שמשתלט יותר? הלבנוני. לבנוני? יאללה, אני אלך עם הלבנוני. סבבה? מה אתה עושה שזה עוד קשור ללבנון? אוכל. אוקיי, כמו? כל מיני מאכלים. כמו? תן דוגמאות.
יש קיפטה וכל מיני... קובה. קובה זה המאכל. קובה מטוגן? כן. אוקיי. ורגע, זה אימא שלך שהיא לבנונית? אוקיי. והיא שומעת מוזיקה מלבנון? לפעמים. כן? לפעמים. אוקיי, אתה יודע שמות? פריד אל-אטרש וכל מיני... אוקיי. אתה גם שומע על המוזיקה הזו? לא? לא. אוקיי. היית, או אימא שלך, היית מבקר את לבנון, אם אפשרי, אם היה אפשרי. כן, אני גם הייתי שמח לבקר עם אמא שלי בלבנון, אבל לא, בלתי אפשרי. אוקיי, ובת כמה היא הייתה שהיא עזבה? לא זוכר, אבל נראה לי 18. אוקיי, אז... 16. אז יש לה זיכרונות של... כן, אוקיי. יש לה ממש זיכרונות. אוקיי, היא לא הייתה ילדה קטנה. אוקיי, אם היה מצב של שלום בין לבנון וישראל, היא הייתה חוזרת לגור שם. לא, ממש לא. למה לא? היא ממש סבלה שם. למה? מה קרה? היא הייתה גרה עם סבא שלה, סבא וסבתא שלה, והוא די היה דיקטטור. אז הוא לא נותן לה לצאת עם אחרים. אוקיי. הייתה ממש שומרת על הבית. איפה היו ההורים שלה? בלבנון? לא, אבא שלה מת, ואמא שלה די סבלה מהדיקטטורה של כולם גרו בתוך הבעיה, והסבא וסבתא שלה, כאילו הם גם עלו לארץ, או לא. נשארו שם? סבא וסבתא נשארו שם. אמא שלה עלתה לארץ. אוקיי. אמא שלה הייתה אחר כך. אוקיי. אוקיי, אבל פשוט לגור שם בגלל שזה לבנון. היא הייתה עוברת? טוב, היא נשואה. היא נשואה. אז נגיד, אבל אבל גם לא. היא לא אומרת שהיא מתגעגעת. כן, היא הצביעה ביבי בסופו של דבר. Okay. So you're part Lebanese. Yes. On what side? On my mother's side and my father's side. There's both. Oh, both? So wait, they're both like they were born in Lebanon? No, my grandmother was born in Egypt, but her parents, some of them came from Lebanon. Also, my mother's side, great grandmother was born in Beirut. So there is some Lebanese. So wait, so from Lebanon, someone went to Egypt on one side. Why would they go to Egypt? There was just like movement from like the Lebanese Jewish community, the Syrian Jewish community, and the Egyptian Jewish. Do you know what year this was? These were in the early 1900s, like 1910s, 20s. Do you know what caused it? They left between 1920s and 50s from those Middle Eastern countries to Israel and then eventually the United States. What caused it was political instability in those countries, Arab nationalism on the rise, Israel becoming a state. Well, that was 48, but this happened 30, 40 years before. The preparation of Israel becoming Zionism. a state, Got it. Zionism had to do. They were suspicious of a lot of the Jews in the Arab countries as maybe not being loyal to the country. Got it. Okay, so having all said that, now what do you do in your house, let's say your parents' house, that's still Lebanese? We eat food. What? Well, most people, everyone eats. What do you eat? Kibbeh lahmajin. Okay. We also eat, they're so tasty, it's so Lemony. I'll go to a Lebanese restaurant now and I'll feel like right at home eating at a Lebanese restaurant. For example, I was in Hong Kong, there was a restaurant in Beirut, and I just felt like I was at home in my grandmother's house. So and they also speak Arabic still. Like your parents? Not my parents. My parents know a few words. My grandparents, all of them, pretty much all of them. You still alive? Yeah. Okay. So what's some words that you know that's not like particularly Lebanese? Maybe. Is there anything? Words that I know. Or that they would use? Yeah, they would like. There's like hajeh, which means enough. Like, we've been driving for 6 hours already. Hajj, I'm done with this. Like, okay, that's one word. Then there's other words, but they're more like curse words, so I don't know if I want to get into them. I'm okay with it, but yeah, fair enough. Okay, and your parents don't speak Arabic. Do they listen to Arabic music or Lebanese music? My grandparents, my grandmother, Egyptian grandmother does, the one, my father's mother. Mm-hmm. She still listens to like Arabic stuff. She dances Arabic ways. Mm-hmm. Not Lebanese more. She's Egyptian. More influenced by Egypt. She eats fool. She makes fool in the morning, like Egyptians do.
But yeah, it did get me interested in like studying Middle Eastern studies because of my background in Middle East. Do you think if there was a chance, would they ever move back to Lebanon? Or you? Well, I know that they visited there in Egypt. Like they visited. My grandmother visited her house in Egypt. They never went to Lebanon. But yeah, she went and she actually knocked on the door in Egypt, and she looked at her house and she said like a lot of the stuff was still in the same places. Like it was their stuff, meaning it belonged to them? Some of their stuff was still there in the same places. She's not bitter that this people like took her house? She was happy that they let her in to see the house, and they said they were very nice. Did she say, that's mine? Well, that was in Egypt. In Lebanon, I don't think we can go because of the issue with Israel. But Egypt, we can go, though it's not so safe. I want to go with my grandmother before she dies, and she told me she'll take me. So I hope that happens, but not Lebanon. Lebanon's still out of the question. No, so nobody in your family is willing to go back to Lebanon even to visit? I don't think so. I mean, I do. I want to go. But maybe that's because I'm like a lot of generations after the bitterness that they have. So you think it's because they're bitter or they're afraid? Both. Bitter and afraid, yeah. If you love what I do for the Ask Project, please consider contributing. See details in the description below. It's really appreciated. It's the only way I'm able to do this.